שלום לכולם, הגעתם לשיעורים של גרייס דיזיין, והפעם אני רוצה לדבר על סגנונות איור באילוסטרייטור. אם אתם רוצים ללמוד באופן פרטי, אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלי, להיכנס לקורס גרפיקה, ובקורס אילוסטרייטור תמצאו פרטים על לימודים בשיעורים פרטיים. אוקיי, מה שיפה בדוגמאות האלה, שאת כל האיורים האלה לא צריך לדעת לאייר באמת, יצרתי אותם מתמונות שהעתקתי, או שצילמתי בעצמי או שמצאתי. אנחנו נראה את הסגנונות איור, אפשר לראות שהסגנונות שונים לגמרי אחד מהשני, ואת הכלים שמשתמשים כדי ליצור את הסגנונות האלה. בואו נתחיל מהאיור הזה של שני הקשישים האלה פה, שאת התמונה המקורית צילמה אשתי בים בתל אביב. בואו נתקרב ונוכל לראות שה הקווים של האיור הם מאוד חלקים, והם נוצרו על ידי כלי העיפרון בתוספת של פרופיל מהפרופילים. בוא נתקרב עוד יותר. קווים מאוד חלקים ומשתנים באובי שלהם. פשוט עוברים על הצילום עם קווים. דוגמה נוספת לאיור חופשי כזה, זה פה התינוקת החמודה הזאת שלי, ששמתי את הצילום ועברתי על הקווים עם כלי שנקרא בלוב ברש, והוא עושה את זה בצורה, הדוגמה הזאת היא מאוד חופשית, ואפשר לראות שהסגנון של הקווים הוא מאוד רועד, אפשר לקרוא לזה. הצבע יוצא מהקווים, או לא מגיע עד סוף הקווים. לפעמים הקווים לא מגיעים עד הסוף, וזה בכוונה. סגנון מאוד מהיר דווקא. הצבעים הם בכתמים. הדוגמה הזאת זה איור שהוא כמו הדמיה, כמו תלת ממד. מן הסתם, אם אתם רוצים ליצור הדמיה מקצועית, אז צריך תוכנת תלת ממד, ואילוסטרייטור היא לא תוכנת תלת ממד, זה מדמה יותר. בואו נתקרב לזה. אפשר לראות את הצורניות, את הצבע, איך שהוא נמרח, זה בעצם נוצר על ידי כלי שנקרא mesh tool, ומה שהוא יוצר זה רשת של מעברי צבע, שמגדירים צבע צבע. דוגמה נוספת, הירקות האלה אפשר לראות בצורה טובה את הרשת. אם תלחצו על Ctrl Y או בתפריט View Outline, אז תוכלו לראות גם את הקווי מתאר. בואו נתקרב קצת ונראה את המעברי צבע. את העיגולים האלה עשיתי סתם אליפסות, ואת אלה עם כלי מברשת. אוקיי, בואו נחזור לפה. האיורים האלה, הילד, הפרחים, אני שבצד, נוצרו עם כלי עט, עם כלי הזה, על ידי צורות פשוט. כמובן שהשתמשתי בצילום, במקרה של הילד שאוכל צילמתי בנמל תל אביב, ילד שאוכל מלמעלה, ואפשר לראות את הצורות שהן די חדות, והכל נוצר עם נקודות עם כלי העט. גם את הפרחים האלה התחלתי על ידי זה. איפה הפרחים? יש לי פה פרחים. אוקיי, את הפרחים האלה יצרתי אחד אחד, ואז שילבתי אותם ביחד. כמובן שהשתמשתי בצילומים של פרחים. אם נפריד ניכנס רגע לתוך זה. דאבל קליק. אם זה מופרד, אפשר לראות שאפשר לפרק כל אחד.
זה מה שנוח. נתקרב. אפשר לראות שהכל נוצר עם כלי עת, עם נקודות. נסמן צורה, נוכל לראות את הנקודות שעל הצורה. פה ושם יש שימוש בשיטות שונות, כמו רוטייט. או בצורה חופשית, איפה שאני לא רוצה לדייק, כמו פה למשל. או למשל פה, בצורות האלה שלא רוצים לדייק, אפשר לעבוד עם כלי העיפרון בצורה חופשית יותר. אבל פה למשל זה צריך להיות מאוד חד, אז כלי העת יהיה החבר הכי טוב שלכם. גם בדוגמה הזאת, כלי העת, צורות מאוד ברורות ומדויקות. בדוגמה הזאת, כדאי הרבה פעמים לעשות עיבוד אקסטרה. אז אפשר לראות שאחרי שסיימתי את האיור באילוסטרייטור, עברתי לפוטושופ והוספתי עיבוד עליו של מעברי צבע עם מברשות, וזו התוצאה. אוקיי. פה אפשר לראות איור מסוג אחר לגמרי, האיור הזה, שיצרתי אותו בעצם ממשולשים וכל מיני מצולעים. יש פה בסביבות 1800 צורות. בוא נתקרב. עכשיו רואים הרבה יותר טוב שזה בנוי ממשולשים. נתקרב עוד יותר. כל משולש כזה הוא ממולא במעבר צבע גרדיאנט, מצבע אחד לצבע אחר. כאשר המעבר הוא לפעמים קצר, לפעמים ארוך יותר. יש כאלה שעושים את האיור הזה עם צבעים חלקים, סוליד קולור. אבל אני השתמשתי פה בגרדיאנטס. בואו נעבור למצב אאוטליינס. נוכל לראות המבנה של זה. טוב, יש כל האיורים האלה אין צורך לדעת לאייר, כמו שהבנתם. בואו נעבור לאיורים שכן צריך לדעת לאייר, וזה למשל הרובוטים האלה. אז בשביל לעשות דברים כאלה צריך לקחת השראה. למשל בשביל לעשות רובוטים בסגנון כזה רשמתי רטרו רובוט בגוגל, תמונות, ואפשר למצוא פה המון רובוטים בסגנון רטרו, ופשוט לקחת השראה ולעשות דומה. אסור להעתיק, במיוחד אם רוצים למכור את האיורים האלה אחר כך, ולעשות דברים בסגנון. אז אלה הרובוטים שלי. כמובן שצריך להפעיל פה את הדמיון ולהשתמש בכל הכלים שיכולים לעזור בעניין. דוגמה נוספת למשהו שצריך קצת לחשוב איך הדברים נראים מבחינת אור וצל. קרטיבים, ארטיקים, איך הארטיק נוזל, באיזה צורה, זה דברים שצריך קצת לדמיין, כי הם לא קיימים במציאות. אותו דבר לגבי דמויות, כמובן שצריך לחשוב איך נראה בן אדם מהצד, איך הוא נראה כשהוא הולך, איך נראה חזיר שהוא בצורה כזאת. אוקיי. דוגמה נוספת זה האיורים האלה. האיורים האלה זה אמנם איור שיצרתי מהראש, אבל גם אם יש לכם משהו מוכן, אז אתם יכולים לעשות לו טרייסינג בעצם. למשל, את הדמות הזאת פה, של האישה הקטנה, יצרתי מאיור כזה. אז הטעות היא פה שיצרתי את זה על נייר עם שורות, הייתי צריך להעיף את השורות בפוטושופ,
ואז בטרייסינג אפשר להגיע לתוצאה הזאת, שזה בקליק אחד אנחנו פשוט עושים לו טרייס, ואחרי זה אפשר להגיע לרמה של דיוק מושלם, להעיף כל חתיכה קטנה. גם פה זה טרייסינג, אפשר לראות כמה שהוא מצ'וקמק, וזה הסגנון בכוונה. זהו, אז אפשר לעשות המון סוגים של איור. אם אהבתם, שתפו עם חברים, תעשו דברים יפים, נתראה בשיעורים הבאים.